קצת סילבה עשיתי לראשונה כשהייתי בת 10. ההורים שלי דחפו את זה, שמחתי, ומה שהקורס עשה הוא, קודם כל אני מאוד שמחה שתרגלתי אותו בגיל צעיר מאוד, זה עזר לי ממש להשריש את ההרפאות בתוכי. אני עד היום משתמשת בשיטות של סילבה, סיימתי עכשיו תואר שני, לפני מבחנים, לפני רעיונות עבודה, בכל מצב שיכול היה להיות איזשהו מתח, אני מכינה את עצמי באמצעות הרפיה, ואני ממש רואה בעיני רוחי את המצב האידיאלי לפני שאני נכנסת לסיטואציה. עכשיו, זה גורם לי להיות מאוד שלווה יחסית לשאר האנשים שנמצאים בסיטואציה דומה, ובדרך כלל להשיג את המטרות שלי. השיטה הזאת הפכה ליומיום אצלי ממש, ואני ממליצה עליה בחום. אני חזרתי לקורס עוד מספר פעמים בחיים הבוגרים שלי, וזה תמיד עושה לי טוב להתמקד בטכניקה חדשה ולנסות לאמץ אותה. בקיצור, אני מומלץ מאוד.